אז שלום לכולם. היום אני רוצה לשתף אתכם באיזשהו קטע שאני עובד עליו, קטע מאוד מגניב. אני אוהב להיכנס ולחפור עמוק בתוך העניין הזה של מקצבים, כי בתכלס טופים זה סך הכל קופסאות, ואנחנו רוצים להקרין את איך שאנחנו מרגישים ואיך שאנחנו חושבים על גבי הדבר הזה. אז כן, רק קופסאות. בכל אופן, המקצב הבא הוא בעצם חלק מתוך קטע של פלנט איקס, שכמובן וירג'יל דונאטי מנגן שם, ואני רוצה לשתף אתכם בו, קטע ממש ממש מגניב. אז שימו לב, אני אנגן אותו קודם כל עם מטרונום. זה המקצב. עכשיו, מהו בעצם המקצב הזה? אני, כשהייתי שומע אותו, הייתי, זה היה נשמע כמו איזה משהו שנמצא מאוד מאוד לא בסינכרון עם עצמו, וזה מה שהיה יפה. כי ידעתי שאני לא הולך לשמוע טעויות, אני לא הולך לשמוע דברים שקורים בטעות, אני הולך לחפש ולהבין מאיפה זה. אז אוקיי, אז מה שקורה, זה שבעצם יש כאן מודולציה מטרית, מה שנקרא, שזה בעצם לקחת מקצב, למשל שהצורה שלו היא כזאת, ולנגן אותה על בעצם פוטנציאלים. למשל, אם יש לי את המקצב הזה, בטריולות הלייט, כשבעצם הבאס והסנר נשארו באותו מקום, אז אפשר היה לשמוע את הטריפלט על גבי המקצב. עכשיו, הטריפלט הוא מבחינתי הילוך. לצורך העניין הילוך שלישי. הוא מהירות מסוימת שנמצאת על BPM קבוע. ואז אני על המהירות הזאת יכול להתלבש ולנגן את המקצב בפיל 4 רבעים הזה שעשיתי עכשיו, וזה יישמע ככה. ואז למעשה זה היה נשמע כאילו אני מנגן במהירות רגילה, ואז זה מהר, או לא משנה מה. עכשיו, העניין הוא שכשאני גיליתי את זה, אני זוכר, כתבתי את זה בקיובייס בשביל להבין אם זה מה שקורה, וכן, אבל זה היה נשמע מאוד מאוד לא מעניין ומאוד משעמם, כי זה היה בלי שום תוכן, וזה לא היה בשום עניין, אוקיי, סבבה, זה עובד, ככה. אבל אז, כשיודעים להשתמש עם זה בתוך קטעים, בתוך אלתור, אז אנחנו יוצרים אשליות ממש מגניבות. והאשליות זה העניין. אז מקווה שהבנתם מה זה מטריק מודוליישן, ואת המקצב הזה מבחינת הבאס והסנר עכשיו אני הולך לנגן על אותם 5 על 4 ואותם 7 על 4. אז זה ה-5 על 4, אני אדליק לנו מטרונום. אוקיי? זה היה 5 על 4, ועכשיו 7 על 4, שימו לב. סליחה, זה היה 5. אוקיי, עכשיו, לקחנו את המקצב הזה, ואת ההייט אני אנגן פעם כן, פעם לא, שימו לב. זאת אומרת, אדגיש פעם כן, פעם לא. אוקיי, עכשיו, אני לוקח את התבניות האלה, ואני הולך לנגן את הסנר במקום שיגרום לבייס דרום להישמע כ-4 רבעים, כשלמעשה מי שבאמת מנגן 4 רבעים, או יותר נכון, מי שבאמת מנגן רבעים, לא 4 רבעים. מי שמנגן רבעים, זה ההייט. אז שימו לב לדבר ההזוי הבא. אני אנגן קודם 4, אז אני אעשה את המודולציה. אוקיי.
אז זה בעצם המקצב, וזה מקצב מגניב, ואני אתן לכם עכשיו לשמוע אותו בסוף הוידאו. אז מקווה שנהנתם, תודה רבה, אני אמשיך לעבוד על הקטע, וכשהוא יהיה גמור, זה יהיה ממש מגניב שתף אתכם בו. אז תודה רבה, ונתראה בהמשך.